נו, אז עשית כבר החלקה בעבר? לא, זאת פעם ראשונה. תקשיבי, את לא נורמלית שאת הורסת דבר כזה יפה. די, נמאס לי להיות כל הזמן מול המראה והפריז והקשרים. מה, כולם לא אומרים לך שהוא מושלם? תראי איך את נראית, וואו. תתפלאי, אבל הבן זוג הקודם שלי נפרד ממני בגלל זה. הוא היה אומר לי שאני נראית כאילו התחשמלתי. אני לא מאמינה לך. טוב, לא ידעתי לסדר אותו. כמה זמן לוקח לך להתארגן? מינימום 1.5 שעות, לפעמים אפילו 2.5 שעות. רוצה לנסות רגע משהו? יאללה. חכי רגע. טוב, תראי, זה קרם מושלם שיחסוך לך את זמן ההתעסקות בחצי. וואו. בגלל הסיבים שיש בפנים, זה מעצב את הטלטל עצמו. זה ממש בונה לך את הטלטל, זה מבוסס על תמצית גוג'י ברי, את יודעת מה זה? מה זה? זה סופר פוד שיש בו מלא סיבים תזונתיים, משהו אימאלה. זה ייתן לך מראה מושלם, מוגדר ורך, וכל הגברים יפרפרו סביבך. וואו, איזה ריח. נכון, מושלם? איך משתמשים בזה? את שמה את זה על שיער לך אחרי מקלחת, ואת תראי איך האקס רוצה לחזור אלייך. וכמה זה עולה? 79 שקלים, אבל זה רק לעוקבים שלנו. שימי לב שאת עוקבת, כנסי לאתר ותזמיני מהר. יאללה, אני אעקוב.